היי, אני אתי ביטון, בת 22 מבאר שבע. אתם מוזמנים להצצה אל מאחורי הקלעים של קליפ הבכורה שלי, פתגם סיני. הגעתי אל סט הצילומים בשעה 4 בבוקר, התחלתי לעבוד על השיער, בנו לי איזשהו מגדל על הראש שלקח בערך שעה. קראתי פתגם סיני, הכל מתחיל מלמטה, כמו הפרחים, כפני תמיד גבוה, ותחלמי להגיע לשעה. העבודה עם שיר שחר הייתה פשוט תהליך מדהים. כל הגדול רקדניות שהבאנו של בת שבע, שאפילו שתיים מהן סיניות, וחיכינו להן שיגיעו ניו יורק, וזה היה מאוד מאוד חשוב לנו להביא את זה כמו שצריך וכמו ששירי רוצה כמובן. רעיון המטפחת שלקחנו והבאנו לקליפ, שזה בעצם מחווה לאום קולטום. אני מקווה שנהנתם ותהנו מהקליפ המלא. נשיקות.